אהלן חברים, שלום חברות, ברוכים הבאים לשידור החגיגי הזה. אני יוסי שטיינבלט, והיום המפגש שלנו הולך לעסוק בשיווק, הולך לעסוק במכירות סטורי טלינג, כן, מילת הבאז הזאת, והמקום שלה בתוך תהליך השיווק והמכירה, מתי נכון להשתמש בה, מתי לא נכון להשתמש בה, ועוד נושאים שקשורים לדברים האלה. ומי שהולך לדבר איתי על כל הדברים החשובים האלה הוא אדם יקר העונה לשם אליאב אלאלוף. ככה בכמה מילים למי שלא מכיר, לפני שהוא יציג את עצמו, זה אדם שעבד שנים עם מותגים, עם מאמנים, עם מנטורים מהארץ והעולם, כולל שמות מאוד מאוד ידועים שבטח חלקכם מכירים. אז בוקר טוב אליאב, ושלום ותודה שהצטרפת לשידור הזה. ו... כיף להיות פה. וכיף לארח אותך פה, ובוא, אני מניח שהרבה אנשים מכירים אותך, אבל בוא ספר לנו אתה ככה בכמה מילים עליך, למי שבכל זאת לא מכיר ו... ורוצה להכיר. אה, מה שאני, אוקיי, אז ההתמחות שלי זה לעזור למומחים בתחומם, לשנות את השיחה עם הלקוחות. זאת אומרת, המטרה שלנו בתור בעלי מקצוע, זה לגרום לזה שיגיעו אנשים רלוונטיים, ואידיאל תרצו לבחור בנו, או לפני, אה, לפני בכלל שאני צריך לשכנע אותם. זאת אומרת, כאילו, המטרה שלנו בתור בעלי עסקים, זה להגיע למצב שאנשים פונים אלינו, ומבינים מה אנחנו עושים שהוא טוב, במה אנחנו מתמחים, האנשים האלה מתאימים לנו, והם רוצים לעבוד איתנו, ורק רוצים לברר איך, ולא שאנחנו נצטרך לשכנע אותם. זאת אומרת, מהמם. רובנו הפכנו להיות בעלי מקצוע בתחומנו, לא כי אנחנו רוצים להיות אנשי מכירות. אנחנו גם לא רוצים לקפוץ בטיק טוק ולרקוד, אנחנו לא רוצים לעשות לוליינות, אנחנו לא רוצים לשקר, אנחנו לא רוצים לבלף, אנחנו לא רוצים לגחך את עצמנו. מהמם. אנחנו בסך הכל רוצים לתת שירות טוב. נכון. ובצד שני יש לקוח שלא יודע לבחור אותנו. כן, זה המשימה. עכשיו עשיתי את זה מהמם. עם הרבה מאוד חברות בארץ ובעולם, ושמתי לב למשהו שהוא סופר חשוב, שבעולם של בעלי מקצוע, כן, בעולם של שירותים אישיים, זה סופר קריטי להגיע למצב שאתה בוחר את הלקוח שלך. כן, מהמם. הנקודה הזאת של להיות בסיטואציה שבה אתה בתור איש מקצוע, עובד מול האנשים שנכונים לך. עכשיו, רובנו נורא עסוקים בהישרדות וחושבים, כן, אני רוצה עוד כסף, אבל אתה לא סתם רוצה עוד כסף, אתה רוצה, אתה רוצה אנשים נכונים, שאתה נהנה לתת להם שירות, שמעריכים את העבודה שלך, שאתה יכול להצליח איתם, והם משלמים לך טוב, נכון. וזה לא קורה במקרה. מהמם. כן, השאלה של איך אתה מגדיר את עצמך, ואיך אתה גורם להם לבחור בך. יפה. איך אתה הופך להם את הבחירה למשהו שהוא קל. מעולה. ספר, אחת הנקודות החשובות להבין, זה שאין לנו בעיה של שיווק. אין לנו בעיה של חשיפה. כן. לא. אוקיי, אתה יכול אין לנו בעיה לספר של שיווק או חשיפה. הבעיה שלנו היא בעיה של כלל בחירה. מהמם. נראה לי שיש לנו קצת דיליי כן. על הקו, אז ננסה תכף לשפר את זה. יש בעיית אינטרנט? יכול להיות, תכף אנחנו נקווה שזה יסתדר. בכל מקרה, אם אתה יכול לחזור טיפה להתחלה, לספר עם איזה גופים אתה עבדת, עם ככה שמות אולי ידועים שאנשים מכירים ויכולים להבין ככה קצת יותר טוב עליך ו... והסביבת עבודה שלך. אז כאילו, מבחינת המשימה שלי בסוף, אני לא מוכר מוצר סטנדרטי. אני מוכר פתרונות עסקיים, פתרונות שיווקיים למומחים בתחומם, ש... ש... ואני עושה את זה באמצעות סטורי טיילינג וכלי שיווק. אבל המשימה הראשונה שלי זה לא להציג לך מה זה סטורי טיילינג, אלא
לפתור לך את הבעיה. מהמם. זאת אומרת, שבעיה מגיע אליי ואומר לי, רגע, אז תספר לי, מה זה סטורי טלינג? לא, לא, זה לא מעניין אותך. למה אתה אומר שזה לא מעניין אותי? כי אם עכשיו הייתי אתן לך עכשיו הרצאה של 8 שעות על סטורי טלינג, והיית מבין הכל, והיית אומר לי, מה היית אומר לי? היית אומר לי משהו כמו, אוקיי, אבל איך מיישמים את זה? אז השאלה שלך זה לא מה זה סטורי טלינג, השאלה שלך זה איך סטורי טלינג יכול לעזור לי, איך אפשר ליישם את זה. אז בוא נדבר על זה. מעולה. זהו, עכשיו, אז המטרה שלנו זה לא עכשיו לשמוע עוד הרצאה על עוד משהו אכפת לי. עזוב, אני רוצה להקדים מכירות, אני רוצה לשפר את השיווק שלי, אני רוצה גם לחזור הביתה כל יום ולהרגיש טוב עם עצמי, לא להרגיש שחזרתי מעבודה בפס ייצור במפעל, כן? אני לא רוצה להגיע הביתה סחוט, כן? מהמם. אני רוצה להרגיש מלא מסיפוק של עשייה, והעסק שלי כמובן, אם הוא יתנהל טוב, אז הוא יוביל אותי לשם, ואם הוא יתנהל טוב זה כי חשבתי על מה נכון לעשות, נתתי ללקוחות שלי כלל בחירה, משכתי את האנשים הנכונים, האנשים האלה מעריכים את השירות שלי, והם לא באים אליו ואומרים לי, מה? כמה אתה לוקח? יקר! נכון, נכון. אז זה יפה, אז אותו הזכרת את הסטורי טלינג, ואתה טוען הרבה פעמים שסטורי טלינג זה ממש לא הפתרון. אז זה מה שדיברת עליו, או שיש עוד מאפיינים שקשורים לפתרון הזה? לא, זה כאילו, לא, כשאני אומר שסטורי טיילינג זה לא הפתרון, זה בערך שאנשים באים אליי, הם באים אליי מתוך מצוקה, שהם מהמם. מחפשים טריק. זאת אומרת, אוקיי, לא הולך לי בעסק, קשה לי מאוד למכור ללקוחות חדשים, אין לי צמיחה, הלקוחות לא ממליצים עליי מספיק, אה, אני צריך טריק שיביא לי גידול בהכנסות. הבנתי. אני צריך סטורי טיילינג, ואז אני אומר להם, אוקיי, אבל סטורי טיילינג הוא מצריך שיהיה לך משהו לספר. נכון? כאילו, אתה לא לוקח ערימת בוץ, מכסה אותה בעטיפה יפה, ואומר שזה שוקולד בלגי. נכון. נכון? זה נקרא לשקר. אה, כאילו, הסטורי טיילינג זה אומר, אוקיי, מה יש לך לספר שהוא מיוחד? מה שונה בך? ואתה אומר, לא יודע, אני סוכן ביטוח, אני מאמן, אני טוב, אני שירותי. עכשיו, להגיד שאתה טוב, או שירותי, או איכותי, זה לא אומר שום דבר. זה כמו ברור. שאני אגיד לך, הנה, יש פה בית מלון, כן, ויש בו שירותים ומקלחת. מה תגיד לי? ברור שיש שם שירותים ומקלחת, נראה לך שאני אקח מלון בלי שירותים ומקלחת? כן. איזה לא, אידיוט. עכשיו, אבל יש מצב שיש בעלי עסקים שאין להם את הסיפור הזה, או בכלל, או שיש את הסיפור והוא חבוי באיזשהו מקום, ואתה רק יודע, מה שנקרא, לקלף אותו מתוכם ולהוציא אותו מתוכם, ואז הטריק הזה כן עובד להם? זהו, אז זה לא טריק. קודם כל, בגדול, לרוב בעלי העסקים אין סיפור, ואין להם סיפור כי הם חושבים כמו כולם ומתנהגים כמו כולם, והם בטוחים שהם יותר טובים. זה, בוא נגיד, זה 90% מהלקוחות שאני פוגש. אוקיי. יש כאלה שיש להם איזה משהו שהם לא מבינים כמה הוא חשוב, שיש להם אלמנט שהוא ייחודי, אבל הם לא מבינים כמה זה מהותי ללקוחות, אהה. כי זה שולי, אוקיי? בעיניהם זה שולי, אבל אוקיי. בעיני הלקוחות זה לא שולי. אבל בוא נגיד שברוב המקרים, אם עכשיו, כאילו, תן לי דוגמה של בעל עסק, למשל, בתחום, מאמן לזוגיות. נגיד מאמן לזוגיות. עכשיו, מה שמאמן לזוגיות עושה, כנראה זה שהוא מספר לאנשים כמה שהוא מבין, וכמה שהוא מכיל, וכמה שהוא מבין את הסיטואציה, וכמה שהוא מנוסה, בדיוק כמו כל אחד אחר. אומר, כן, אבל אני באמת טוב. ואיך הלקוח אמור לדעת שאתה באמת טוב? לפי מה? כי אתה אומר? לא, יש מישהו שאומר, אני יש מניח מישהו שאומר שהוא לא טוב? מהדוגמאות שהוא מביא, הוא מביא סיפורי הצלחה, כן, הוא מביא... מצוין. אתה מביא סיפור הצלחה, וגם המתחרים שלך יש להם סיפור הצלחה. נכון. אצלך יש טסטימוניאל, וגם למתחרים יש טסטימוניאל. וואו, מפתיע. אתה עושה סרטונים, וגם המתחרים עושים סרטונים. כן, שבנית את האתר שלך, אדוני. כן, איך בנית אותו?
הסתכלת על האתרים של המתחרים, הלכת למעצב, ואמרת לו, תעשה לי כזה רק יותר יפה. ואז אתה נראה כמו כולם. מהמם, אז זה אומר שאין לך סיפור. סיפור זה אומר משהו מיוחד, כן? ומה שמיוחד אתה יכול להביא אותו אם אתה מסתכל על דברים מכובעת של לקוח, אם אתה מבין מי הלקוחות, מה מניע אותם, איזה סיטואציות, שאתה רואה בלקוחות לא איזה אבסטרקט, לא איזה משהו מופשט, לא איזה אבטר, אלא, אלא מצבים. אתה מסתכל מהמם. עליהם בתור מצבים ספציפיים, כן? אתן לך דוגמה לכיוון מעניין. נגיד שאתה עכשיו מאמן לזוגיות ואתה רוצה להגדיל את הכנסות. אוקיי. אתה יכול עכשיו לייצר מוצר חדש, שנקרא שתי פגישות לחיים. מה זה אומר? זה אומר, אתם באים אליי בתור זוג, לפני חתונה, ואני אומר לכם אם אתם תסתדרו או לא בתור זוג נשוי, מהמם. ואיפה הולכות להיות הבעיות שלכם. וואלה. אוקיי. עכשיו שתי פגישות, לא עכשיו ויה דולורוזה ואין סוף, שתי פגישות, בסוף השתי פגישות אתם יודעים, אם אתם, עכשיו תשאל מאמן זוגיות, אתה מסוגל לעשות את זה? הוא יגיד לך בטח, כאילו, אבל כאילו זה טריוויאלי בשבילו, הוא אומר, מה זאת אומרת? ברור. כן. עכשיו, אומר, בוא תיקח אנשים שהם כאילו non-consumers, זאת אומרת, הם לא עכשיו בשוק של לפתור בעיה, הם לפני שיש בעיה. כן. זה לקוחות שאין לך כמעט שם תחרות. שתיים, הלקוחות שהגיעו, הם לקוחות שלך הרבה יותר כיף לעבוד איתם. כן. כי אין להם את המטענים שיש עכשיו אצל כל נכון. האנשים שמגיעים אליך, ששונאים אחד את השני, ואתה, כל האיבה הזאת. אז נכון. מראש אתה מגיע עם אחד, עם מוצר שהוא מיוחד, עם משהו שהוא מעניין. עכשיו, אם האנשים האלה רוצים לעבוד על עצמם, כן, ואז אתה יכול לתת להם מוצר המשך. מה מוצר המשך? תחזוקה. נכון? מהמם. איך אני משמר את האהבה? במקום להגיע למצב שאנחנו עסוקים בלוגיסטיקה והילדים והעבודה והחשבונות וזה, ופתאום אתה מסתכל אחרי 8 שנים ואתה אומר, מי זאת האישה ששוכבת לידי ונוחרת שם? כן. כאילו, איך הגעתי למצב הזה? אתה אומר, אני פעם בחודש או פעם ברבעון, אנחנו עושים פגישה אצל המאמן שלנו, והוא משמר לנו את האהבה. מקסים. הוא נכון? כן. עכשיו, הנה, יצרתי פה 2 מוצרים חדשים, ועכשיו יש לי סיפור. נכון. עכשיו, תגיד לי, מאמן, אתה יודע לעשות את זה? הוא אומר לך, בטח, נו, אז בוא נעשה את זה. כן? אז כן. אני חייב לייצר סיפור. הסיפור אבל מתחיל בלקוח. אני נכון. מסתכל על איזה לקוחות, לא רק מי קונה ממני עכשיו, אלא מי לא קונה ממני. זה מי לא לא רק קונה? אבל, אבל זהו, זה נופל פה על קטגוריה שאני קורא לה קטגוריית ההימנעות. זאת אומרת, אתה פונה לאנשים שמראש יסכימו ללכת על משהו שהוא ימנע מצב לא טוב בעתיד. זה מזכיר לי סיפור שהייתה לי כן, לקוחה נטורופטית, והיא רצתה לעשות משהו דומה לזה, זה מין סוג של אבחון מקדים כזה, לפני שאנשים מקבלים את הבעיות. וממש יצרנו שם שאלון ואבחונים והכל מוצר מקסים. אה, כן. להגיד לך שזו הייתה הצלחה מסחררת? לא. כן, זה משרת אותה פה ושם, בהמשך עם לקוחות שכן מגיעים להתייעץ וכולי, אבל זה לא משהו שהקהל, מה שנקרא, נוהר בהמוניו. כי שוב, זה נופל לא, בקטגוריה של אילו, של זה, של למנוע וכולי, והציבור יותר אוהב כשהוא כבר כואב נתקל כבר אני, בבעיות. קודם כל, אתה יודע, אני לא פוסל שום דבר, כן, אני רק אומר לך שבהרבה מאוד דברים זה גם איך אתה עושה את זה. נכון. וכשאתה אומר לבן אדם, כאילו בוא לשתי פגישות ותדע אם אתה מתאים, אני גם לא חייב שתבוא עם הבת זוג שלך, אני מהמם. יכול שתבוא לבד. כן, עכשיו, אתה רוצה להגיד לי שאין אנשים שמפחדים? לפני חתונה? בטוח יש. בטוח יש, כן? אתה רוצה להגיד לי שכל האנשים שמתעסקים בהתפתחות אישית ורוחנית וכולי, האנשים האלה לא רוצים לשמר את הזוגיות שלהם, לפחות אחד מהם? בטוח.
עכשיו, אני לא צריך לשכנע את שניהם, מספיק שאחד מהם רוצה, מהמם. אם השני אומר לא, זה אומר שיש בעיה, כן. כן, אז אין לו ברירה, הוא חייב לבוא. אז כאילו הנקודה פה שיש הרבה מאוד שווקים שמעניינים. עכשיו, גם בשוק הנוכחי העיקרי שלך, לכאורה, של לפתור בעיות, גם שם יש הזדמנויות, אבל זה לא, הפתרון שלך לא יכול להיות כאילו במה שאתה חושב. זאת אומרת, אם תשאל שאלה לא נכונה, תקבל תשובה לא טובה. מהמם. זאת אומרת, אם השאלה שלך זה, איך אני יכול להראות לאנשים שאני יותר טוב מאחרים, אתה הולך להיכשל. כן. כן? זה לא המשימה שלך. המשימה שלך זה להראות שאתה שונה, לא יותר כן. טוב, יפה. שונה. קוקה קולה, אתה יודע, ניסו להתחרות בהם אלפי חברות, וכולם עשו את מה שהגיוני לעשות. נכון? איך אתה רוצה לנצח את קולה? אני אייצר מוצר יותר טעים, אני אמכור יותר בזול, נכון? אני אמכור פחית או בקבוק יותר גדול. כן. בפועל, החברות שגנבו נתח שוק מקוקה קולה, היו חברה אחת שאמרה, אנחנו מוכרים לדור של הצעירים, פפסי, נכון? אמרו, הם יצאו בקמפיין גדול לשנות ה-80, שאמר, דור הפפסי. ובעצם הם לקחו אז מי שהיה הסלבריטי של התקופה, מדונה, פרינס ומייקל ג'קסון, עשו איתם קמפיין גדול, ודיבר על זה שפפסי זה למשקה לצעירים. מהמם. עכשיו אתה אומר, רגע, אבל מה, הם ויתרו על כל המבוגרים? לא. כי צעירים זה מישהו שאני רוצה להיות, גם כן. כשאני מבוגר. נכון. וגם מישהו בן 50 שרוצה להרגיש שהוא בן 28, יבחר פפסי, כן? כי הוא רוצה להיות צעיר ומגניב, ולא... טוב, נכון. יש שם כל מיני סרטונים של ילד בא לקנות פחית שתייה, ואז החברים שלו מסתכלים עליו ואומרים לו משהו כמו, מה? אתה שותה את אותה קולה כמו ההורים שלך? כאילו זה מביך. לא כאילו, מגניב. כן, כזה. כאילו זה כמו לבוש את הבגדים של סבא. יפה. אז, אז זה אחד, וחברה שנייה, היא עשתה משהו שהוא סופר סופר לא הגיוני, והיא מכרה לך משקה פחות טעים, יותר יקר, בפחית יותר קטנה. Mm, כן, זה נקרא רדבול. עכשיו, מה שהם עשו, הם אמרו, אוקיי, אנשים, אני לא יכול לנצח את קולה דרך משקה יותר טעים. כי קוקה קולה זה טעם החיים, נתון, סגור, כן? זהו, כן. ניצחו. אני יכול לנצח אותם במשחק אחר, בתחום אחר. והם לקחו את התחום של האנרגיה. עכשיו, הוא אומר, איך אני יודע שמשקה נותן לי אנרגיה? אחד, הטעם שלו לא טעים. אז אם הוא לא טעים, סימן שהוא עושה משהו אחר. Mm, הוא לא מוכר לי טעם. דבר שני, כן, הוא יקר. אם הוא יקר, סימן שיש בו רכיבים יותר טובים. זה לא סתם קצת קרמל, כן, ומים מוגזים. כן. יש שם משהו יותר מקולה, כן? ודבר שלישי, הפחית קטנה. למה היא קטנה? כי זה חזק, אסור לשתות הרבה, Mm, כן? יפה. ואז גם הגיע משרד הבריאות, שבאדיבותו, ופרסם אזהרה, שלא מומלץ לצעירים מתחת לגיל 16 לשתות את המשקה הזה. כן. ואז הציבור אמר, הנה, הוכחה שזה לא עובד. כן? עכשיו, כן. מה שהם מכרו לך, הם מכרו לך פתרון לרגע, ולא פתרון לבן אדם. Mhm. זאת אומרת, זה לא, הם מכרו פתרון, כשאתה מרגיש שאתה קצת מאבד את האנרגיה שלך, נגיד בעבודה, או כשאתה בלימודים, או כשאתה בנהיגה, תשתה רדבול. עכשיו, הם החדירו את זה דרך עולם הבילוי, דרך ברים ומועדונים, ומשם הם התפתחו. עכשיו, הדגש הפרסומי שלהם לא דיבר על היתרונות של המשקה, הם לא דיברו על המוצר, הם דיברו על מי האנשים שמשתמשים במוצר, ותמיד הראו לך כזה אנשי אקסטרים, ועם, אתה יודע, הצנחן שצונח מהחלל, Mhm. זה אנשים שעושים סקי, או אנשים שעושים ספורט מים, ואז חיברו לך את העניין של ביצועים, אנרגיה, להיות בשיא שלך,
רדבול, נכון? ואז כן, הסלוגן, רדבול נותן לך כנפיים. כן, כן? יפה. אז כאילו, עכשיו שים לב שהם לא מכרו לך את היתרונות של המוצר, הם לא באו ואמרו אני יותר טוב, כדאי לך, הם דיברו איתך על רגע ספציפי שבו אתה רוצה להיות במיטבך, כן? והם שכנעו אותך שהמוצר שונה מקוקה קולה בזה שהם עשו אותו אחר לגמרי, פחות טעים, יותר יקר, מקסים. יותר קטן, נכון? ודווקא, תחשוב על זה, זה כמו שאתה קונה עכשיו את המשחות סיניות לגב, כל המשחות של הכאבי גב. מהמם. למה הן מסריחות? נו, למה? כדי שתחשוב שיש להם סגולה רפואית. אם זה לא היה מסריח, זה היה עוזר לך פחות. עכשיו, וואלה. העניין שלך זה לא מה עובדתית נכון, אלא מה אנשים מאמינים שהוא נכון. עכשיו, מעניין. אם אני עכשיו רואה מאמן או יועץ שמספר לי שיותר טוב מאחרים, הוא נשמע לי כמו כל אחד אחר. כן. כן? כי אבל אין אף אחד. זה שאתה אומר שהמשחה מסריחה זה כי הם הכניסו בכוונה ריח כדי להיות שונים, או כי זה מה שהם הבינו שככה אנשים תופסים איכות של משחה? שאלה מעניינת. הם עשו את זה כי אתה חושב שזה סימן, כאילו, אם משהו לא טעים, הוא תרופה, נכון? אם משהו מסריח, הוא Mm, תרופה, אוקיי, נכון? בתפיסה, כן. נכון? עכשיו, אי אפשר לעשות לך תרופה מתוקה? בטח שאפשר. כן, עשיתי עבודה עם רופאים, ושאלתי אותם, תגידו, כאילו, איזה באגים יש לאנשים? זאת אומרת, תראה, אם אני עכשיו נותן לך גלולה או זריקה, אנשים מאמינים שזריקה עוזרת יותר. עכשיו, זה לא וואלה. משנה שבגלולה יהיה יותר חומר פעיל. אתה Mm, מאמין שזריקה עוזרת יותר. אתה משוכנע. אם אני נותן לך עכשיו כדור לכאב ראש, בצבע אדום או בצבע לבן, מה יותר טוב? נשמע נכון? שאדום. עכשיו, אתה אומר, אבל מה זה משנה מה הצבע של הקפסולה? מה כן, שמשנה זה החומר בפנים. נכון. אולי מבחינה מדעית, אבל יש את האפקט פלצבו, שזה אומר התפיסה שלי, ואנשים שנותנים להם כדור אדום מרגישים יותר טוב. אם התרופה יותר יקרה, היא עוזרת יותר. עכשיו, אתה יכול להגיד מה אנשים מטומטמים, מה זה מטומטמים? זה גם עובד עלינו. עכשיו, זה לא עובד עליך בתחום שלך, אבל זה עובד עליך שאתה הולך לקנות משהו אחר. Mhm. והמשימה שלנו זה לא לחנך אנשים ולא לשפוט אותם ולא ללעוג להם, אלא להבין אותם. כן, אתה איש שיווק, נכון? אתה לא איש חינוך. כן. אתה לא עכשיו, כן, אבל העובדות, יופי עובדות, כן? יש גוף אחד בישראל שמתעסק בהסברה. כן, הוא מציג עובדות כל הזמן. איך הולך לו? נכון? משרד החוץ. איך הולך להם כן, מהסברה? לא משהו. לא משהו. למה? תראה, כי אם רק עובדות היו מספיקות בחיים, אז לא היו מעסיקים עשרות מיליוני אנשים בעולם במקצועות של שיווק, של פרסום, כן, של עיצוב, של מכירות, יחסי לגמרי. ציבור וכולי וכולי, כן. אז כאילו, מה שנקרא, זה עובדה שמעסיקים אותם, נכון? אז כן, אם, אם מעסיקים אותם, אז זה עובדה שעובדות לא מספיקות. עכשיו, זה לא לגמרי. אומר ש, ש, שמישהו יכול לשקר ולהצליח, כן, אבל תיקח את המקום הזה של, אם אתה מוכר מוצר, כאילו, יש לך שירות טוב, אתה איש מקצוע, אתה מנוסה, אבל אתה צריך אבל להבין שהלקוחות לא רואים את זה. אתה נמצא בתוך קופסה שחורה, כן, כן? הלקוח לא יודע מה יש בפנים ולא רוצה לדעת. איך הוא שופט אותך? איך הוא בוחר בך? לפי מה? עכשיו, כן. כשלקוח לוקח גלולה, הוא יודע מה החומר הפעיל בפנים? הוא יודע מה זה חומר פעיל? לא, הוא יודע ממש לנתח לא. כימיקלים? לא. הוא מסתכל על קפסולה אדומה, אני אוהב אדום. זה מזרק יותר טוב. That's it. כן, עכשיו, אתה צריך למצוא מה זה אצלך בתחום שלך, מה זה הדברים האלה. מה זה אוקיי, הדברים האלה שיגרמו ישר לבעיה להסתכל להגיד, וואו, זה משהו אחר, זה יותר טוב. אוקיי. זה המשימה. זו המשימה. גם. אתה לא צריך יותר חשיפה, ואתה לא צריך יותר פרסום, ולא יותר תוכן, לא. זאת ואתה אומרת, לא צריך לדבר על זה שאתה, אם אני כן, מסכם את מה שאתה אומר פה, אז אני צריך בעצם להגביל את זה, את הייחודיות שלי, למה שרווחת הציבור תופס כמשהו
שנתפס יותר טוב, שהוא איכותי יותר, שהוא עושה אפקט יותר חזק? כאילו, השאלה הראשונה, יש משהו שנקרא פרוקסי. פרוקסי זה כלל אצבע. אוקיי. נגיד שאתה עכשיו בלונדון, כן? ואתה חיפשת מסעדה טובה להרשים את בת זוגך, ועשית מחקר באינטרנט. בדקת, אחרי שבועיים של מחקר, מצאת את המסעדה הכי טובה בלונדון. מהמם. ואתה מגיע היום, אתה לוקח אותה, מחזיק בידה, ואתם עומד בצד שני של הכביש, אתם מסתכלים על המקום, והמקום עומד שומם. יש שם בקושי שני אנשים בפנים, מלצרים משוממים, הבעל הבית עומד בכניסה ומסתכל, אולי יבואו לקוחות כזה. ובצד השני, לצד המסעדה, יש כן, מסעדה אחרת שלא שמעת עליה בכלל. כן. מסעדה מסעדה מפוצצת. מפוצצת או מאדם, כן. מפוצצת, אנשים מבסוטים, אתה רואה שכולם שמחים ואוכלים ומבסוטים ואתה עכשיו אשתך שואלת אותך, איזה מסעדה שלנו? מה אתה אומר לה? מהמם. כן, בעייתי. עכשיו, זה לא בעייתי בכלל, אתה בוחר במסעדה מלאה, כי באותו רגע מה ברור. שחשוב לך, נכון, זה להרשים. כשאתה התחלת את המחקר, רצית את המסעדה הכי טובה, אבל באותו רגע שצריך לקבל החלטה, השיקול שלך הוא עכשיו, איך אני לא טועה, איך הערב נכון. הזה לא יהיה נפילה, כן, ואז אתה הולך עכשיו, מה הפרוקסי שלך? הפרוקסי שלך זה אומר, אם יש הרבה אנשים שם, נכון, יש גרוע אקשן. זה לא יכול להיות, גרוע, זה תהיה חוויה טובה, כן, אם יש תור בחוץ, זה סימן שהמקום מצליח. עכשיו, נכון. בלי שהסתכלת על התפריט, בלי שהסתכלת מה המחירים, על מה הם עושים שם, אתה לא צריך את זה בשביל להחליט. נכון, זה אפקט פסיכולוגי. עכשיו, תחשוב על זה שזה כל כך הפוך מאיך שאנשים מוכרים לך. הם מספרים לך, תראה, יש לי ניסיון, ויש לי זה, ועשיתי את זה, ועשיתי את זה, וזה, ואני טוב בזה. זה לא, ככה הלקוח לא בוחר. נכון. ככה הלקוח מאשרר את הרגשה שלו שהוא בחר נכון, מהמם. אבל זה לא הסיבה למה הוא בחר. עכשיו, אתה מבזבז כל חודש אלפי או עשרות אלפי שקלים על פרסום ותוכן וזמן שלא רלוונטי בכלל לאיך שהלקוח בוחר. ואז אתה מתפלא שאתה לא צומח. וואו, הפתעה. גם כן, אתה לא קונה ככה. נכון? גם אתה לא קונה ככה נכון, מעסקים אחרים. נכון. אז למה, כאילו עכשיו, אבל אתה אומר, אבל כולם עושים את זה. יופי, אז בוא נעשה כמו כולם, ו, ולא נבין למה אנחנו כן. לא מצליחים. כן? כמו כולם. יפה. אחלה, אחלה דוגמאות, מצוין. אז בוא נתקדם קצת הלאה בשאלות, וענית לי על הרבה שאלות שתכננתי לשאול אותך, אבל בוא ניכנס לנושא של שיווק מול מכירות. אה, תגיד לי רגע, אליאב, איפה עובר בעצם הקו? האם שיווק טוב אמור להרוג את הצורך במכירה, או שזה תמיד יהיה איזשהו קרב פנים אל פנים? לא, קודם כל, אני מכיר את הדיונים האלה בחברות גדולות, שהמנכ"ל שואל את הסמנכ"ל מכירות, למה אין מכירות, למה אין מספיק מכירות, והסמנכ"ל מכירות אומר, הלידים זבל. והשיווק אומר, אנשי מכירות לא יודעים למכור. מהמם. עכשיו, אבל כשאתה עסק קטן, שאתה בעל מקצוע חופשי וכולי, אז זה לא אנשים שונים שיש להם אינטרסים מנוגדים והם רבים אחד עם השני, זה אתה. כן, עכשיו, המשימה שלך זה לייצר מצב ש, שהשיווק מביא לך פניות איכותיות. עכשיו, כשאתה מדבר עם משרד פרסום, הוא רוצה לייצר לך כמה שיותר לידים, נכון? מהמם. כי אתה משלם לו, למה הוא עושה את זה? זה באשמתך, כי אתה אומר לו, מה המחיר לליד? נכון? אז הוא רוצה להביא כמה שיותר לידים. ואז אתה אומר כן, לו, לידים איכותיים. ואז הוא בלחץ להביא אנשים שהם מספיק בסדר, שתאשר לו את הלידים. כן, כן? אז פה כאילו, שמים קצת את העגלה לפני הסוסים. וכשאתה, אמרתי, כשאתה שואל שאלה לא נכונה, אתה מקבל תשובה לא טובה. אתה צריך
להתחיל בהתחלה. מי הלקוח שאני רוצה לשרת? כן, קהל היעד. מה, כאילו, מה הפרופיל שלו? לא עכשיו סוציו-אקונומי. מה חשוב לבן אדם הזה? מי הוא מהמם. רוצה להיות? עכשיו, תגיד לי, כן, הוא באמזון יועץ משכנתה והוא רוצה משכנתה זולה. יופי שהוא רוצה משכנתה זולה, זה כמו להגיד לי, כן, אני מסעדה, הלקוחות שלי רעבים. זהו? הם לא רוצים שום דבר אחר חוץ מקצת אוכל? עכשיו, אם אנשים רוצים רק לאכול כדי לא למות, אז הם יכלו לאכול אורז ומים, ותשמע, זה ממש זול גם. כן, אבל זה כנראה לא מה שהם רוצים, נכון? נכון. הם רוצים, לפעמים הם רוצים חוויה, היה, נכון? הם רוצים שיהיה טעים, הם רוצים לבלות עם אנשים אחרים, נכון. נכון? נכון? הם רוצים עוד דברים חוץ מהם, הם רוצים לראות או להרגיש משהו. אז בוא נסתכל עליהם כאילו בני אדם, ולא בתור טפט שטוח, אלא בן אדם שיש לו צרכים, ויש לו רצונות, ויש לו מאוויים, ואני רוצה להבין אותו לעומק. הבן אדם הזה מפחד ממשהו? הוא חושש ממשהו? יש לו משהו שמציק לו? כן, עכשיו, בוא תתן לי דוגמה של עסק, ואני אעשה את זה יותר רלוונטי, בסדר? שלא יישמע 30,000 רגל. כן, בואו נחשוב על עסק. הזכרת יועץ משכנתאות, זה יכול להיות כיוון מעניין. בסדר, אז נגיד, יועץ משכנתאות, עכשיו, ליועץ משכנתאות אתה יודע, טכנית שני סוגי לקוחות, אחד זה מישהו שקונה דירה חדשה, והשני שממחזר משכנתה. מחזר, נכון. כן, עכשיו, האנשים האלה, אה, זה כמובן כאילו חוויה שונה, אבל נגיד שעכשיו מישהו בא ורוצה למחזר משכנתה, כן, שזה כרגע בישראל זה רוב השוק, כן? כן, יש עצירה, יש קיפאון במחירי דירות חדשות, אבל מחזור משכנתה בסדר. עכשיו, השאלה הראשונה שהוא שואל אותך זה, שומע, כמה ריבית אתה נותן? עכשיו, שזו שאלה טיפשית, זה נכון, כמו לשאול כמה עולה הליד. עכשיו, כי מה בסוף אתה רוצה? אולי הוא רוצה כאילו טכנית לשלם פחות על המשכנתה שלו, נכון, כאילו, בסך הכל. אולי עכשיו הוא פשוט במצוקה, אבל אולי הוא רוצה, אולי הוא במצוקה רגעית, יש לו עכשיו בעיית תזרים. נכון, אולי הוא עכשיו, העסקים חלשים ויש לו פחות הכנסות, וכמה אלפי שקלים שהוא משלם במשכנתה, שוחקים לו את הנשמה, נגיד, והוא מחפש דרך להוריד את זה. כן, אולי הוא גם מחפש להיות בן זוג יותר מוצלח, אולי הוא גם מחפש להיות אבא יותר טוב. זה בן אדם. כן, עכשיו, הוא בא אליך עם בעיה, אבל הבעיה תסתכל עליה בתור חוט שאתה יכול למשוך אותו ולפרום את כל חוט אחד, הסוודר. כן, אתה רוצה לפרום את הסוודר, את הבעיה, ואז לסרוג לו משהו חדש. מהמם. עכשיו, אז זה מתחיל בזה שהוא אומר לך, אני רוצה להוריד את זה. אז הוא אומר לו, בוא שנייה נבין את הסיטואציה, אני יכול להוריד לך אני יכול להציע לך ריבית מאוד אטרקטיבית, אני יכול גם להפחית לך משמעותית תשלומים חודשיים. אבל בוא נבין את הסיטואציה שהם כאילו לעומק. אתה רוצה שנפחית את זה לתמיד, ואז תשלם יותר שנים והרבה יותר כסף, או שאתה רוצה רק עכשיו שנתיים שלוש להוריד את התשלומים. מהמם. אתה רוצה אולי במקביל לזה שנוריד לך את התשלומים, שנבנה לך הון משפחתי? ואז הוא אומר לך, מה זאת אומרת הון משפחתי? תראה, עכשיו אתה משלם משכנתה, אתה משלם 8,000 שקל בחודש, נניח, ולמשך whatever, 25 שנה, בעוד 25 שנה אתה תסיים לשלם את המשכנתה. סבבה. יש לך חסרונות חוץ מזה? לא הרבה. מה דעתך שנעשה משהו יותר חכם? בוא נפחית לך את התשלומים, כן, עכשיו מ-8 ל-4, מהמם. לשנתיים, או 3 שנים. נשחרר לך טיפה לחץ. עכשיו, 2,000 שקל נביא לך לעובר ושב, ועוד 2,000 שקל נדאג שתקנה בהם קופת גמל וקרן השתלמות. מהמם. עוד 3 שנים נגיד שאנחנו נעלה חזרת התשלומים ל-6, כן? ואז נפחית את ההפרשות לקרן השתלמות, הקרן, אם אתה רוצה.
כן, אפשר להפחית את התשלומים, או שאפשר להפסיק להעביר לעובר ושב. כן, אם נגיד הפסקת להעביר לעובר ושב, כי התאזנת כבר והכל בסדר, אתה יכול, אתה יכול בתקופה של נניח 30 שנה על 2,000 שקל, בריבית של 7%, תשואה של 7%, אתה מגיע ל2.5 מיליון שקל, מזומן, מהמם, שיושבים לך עכשיו, הכסף הזה זה לא כסף, זה לא כמו קרן פנסיה שאתה לא יכול לגעת בזה. כן, קופת גמל וקרן השתלמות, אחד, זה כסף נזיל. שתיים, זה כסף שאתה יכול ללוות כנגדו, בריבית מאוד נכון, נמוכה. נכון נכון? מאוד, כן. אה, אז כאילו, כן, אז הבירור מבחינת צרכים, זה בעצם מילת המפתח, הבירור צרכים, החקירה העמוקה והבנה של איזה עוד פתרונות אנחנו יכולים להציע בהתאם לחוט הזה עכשיו, שהקענו למשוך ממנו, אבל יש פה עוד עולם שלם בגדול. בדיוק, עכשיו, מה אנחנו באים ואומרים? אני יוסי, אני איש מקצוע, העבודה שלי זה להבין את הבעיה שלך ולמצוא פתרונות. לא אכפת לי מה אתה אומר. כן, כשאנשים באים אליו ואומרים לי, אני רק צריך סיפור. זה לא, בוא נראה. ואז אני מגלה שב-90% מהמקרים הם לא צריכים רק סיפור. אין להם שום דבר מיוחד. מהמם, אז אני אומר, אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את הייחוד שלך. למצוא את הייחוד, אני צריך להבין מי הלקוחות, מה אני יכול להציע להם, מה לתפור להם, איך נכון, אני מגיש להם את זה, איך אני גורם להם להגיד, וואו, כן, כזה אני רוצה. וכשיש לנו את זה, אז אפשר לספר סיפור. כן, אז זה הבנתי. מעניין. העבודה שלנו זה להבין את הסיטואציה ולמצוא פתרונות. לא לדחוף לך את הדבר הטכני שלי, כאילו, מהמם, אני סוכן ביטוח, אז זה הפוליסה וזה, זה לא עובד ככה. כן, כן, אתה רוצה להבין את הסיטואציה, את המכלול, ואתה רוצה, עכשיו, גם בצד שני, תחשוב, יש שם בן אדם, שהוא מגיע אליך בחשש, כי הוא כן, לא מבין מה הוא צריך, הוא לא יודע לקנות את זה. כן, אם אני עכשיו שולח אותך לקנות מזגן, אתה יודע לקנות מזגן? אסלה, אתה יודע לקנות? אין לך מושג. אין לי מושג. עכשיו תחשוב, אתה מגיע, אתה אומר, אין לי מושג, אז מה אתה נכון, עושה? אתה בודק אתה עושה מחקר על עולם האסלות, אתה נכנס לזה, להבין מאיזה חומרים הן עשויות, איזה מנגנונים יש שם, נכון? לא, רוב לא. אתה לא עושה את כן. זה. אתה מחפש פחות או יותר מה, אתה יודע, עיצוב מה יפה, יש, מה, מחיר, זהו. כן, אתה שואל אנשים כן, מה מומלץ, מה כדאי, אתה קורא באינטרנט, אתה מנסה להבין איך נכון לך לבחור. נכון. אז אם היית משווק לי אסלה, אז הייתי אומר לך, אוקיי, אז בוא תלמד אותי לבחור אסלה, בלי קשר לאסלה שלך. Mm, קודם כל, תעזור לי להבין איך אני יודע מה מתאים לי. כן, עכשיו, יש מה שנקרא שאלה מטומטמת. זו השאלה הראשונה ששואלים אותך לקוחות שלא מבינים כלום. עכשיו, הנה, אתה איש מקצוע, אתה אומר, מה זה השאלה המטומטמת הזאת? עכשיו, זה כאילו, אתה לא אומר להם את זה, אבל זה מעצבן אותך, אתה אומר, נכון. זו שאלה מוזרה. אז כמו שלפני שנים היה לי סוכנות סושיאל מדיה, בשותפות עם רני רהב. ואנשים היו מגיעים, אתה יודע, אנשי עסקים בכירים, רציניים וזה, ואומרים לי, אז כמה עולה פייסבוק? עכשיו, מה זה כמה עולה פייסבוק? ישבתי עם יבואן רכב, אמרו לי, Mhm, כמה עולה פייסבוק? כמה עולה פייסבוק? אמרתי לו, אותו דבר כמו אוטו לבן. אמר לי, אבל יש מלא סוגים של מכוניות, יש מלא דגמים, יש משומש, חדש, יש זה, יש קילומטראז', יש כן, הספקי מנוע. אמרתי לו, ולמה אתה חושב שבתחום שלי זה לא עובד ככה? יפה. כן? עכשיו, לא, האמת שזה לא יפה, זו תשובה לא טובה, אבל לא זו טובה, הייתה תשובה, אבל לא, זה פשוט הצחיק אותי קצת, זהו. זהו, זו תשובה שהיא מאוד מספקת למי שאומר אותה, אבל היא לא טובה כי זה לא גרם לו לקנות, כן, בסדר, כן, זה רק עצבן אותו, אבל הוא הרגיש טמבל, כן, אבל ככה לא מוכרים, זה לא תשובה טובה. ברור. אבל הנקודה זה התסכול הזה נובע מזה שאתה עושה משהו שהוא סופר מורכב, ואנשים רואים אותו בתור כן, בעובי של קלף. כאילו, כן, מבחינתם זה, מה אתה עושה? צ'יק צ'ק, תעשה לי צ'יק צ'ק, נכון. כאילו זה, תכנן, תראה, מתקשרים אליי.
אני צריך רק משפט אחד, רק משפט, תן לי רק משפט אחד שעושה לי מכירות, זה הכל, כן, בוא לקפה, בוא יפה, לקפה. כן, כאילו, הם מסתכלים על זה, עכשיו, אתה אומר, מה זה משפט אחד? המשפט האחד הזה, אתה יודע, הוא מכיל עולם שלם של להבין כאילו, מי הלקוחות, מה חשוב להם, מה מניע אותם, אה, באיזה קטגוריה אני רוצה למצב את עצמי, מול איזה מתחרים, כן, לגמרי. עולם, עולם שלם. דווקא מהמם. בגלל שזה משפט אחד, זה הרבה מאוד עבודה, כן, נכון. עכשיו כן? הזכרת פה, כן, הזכרת פה גם קצת, נגעת בנושא של הנימוס בתשובה וכולי, אז אני רוצה לעבור איתך קצת לשאלה הבאה, אפרופו מה שאני קורא לו מלכודת הנימוס. אה, למה באמת כשלקוח אומר לנו, תשלח לי הצעה, אני אשן על זה, שלח לי סיכום, בדרך כלל כמעט תמיד זה מסתיים בזה שהלקוח נעלם. הנה, גם אני אומר לך מניסיון אישי, היה לי מקרה כזה עם מישהו, אני בוודאות ידעתי שהוא לא יחזור אליי. אבל אתה יודע, הנימוס מחייב, בסדר, נשלח לך הצעה, שלחתי לו משהו מסודר ובינתיים שקט, כן. בינתיים. מה אתה יודע, מה אתה יכול להגיד על הדבר הזה? זה, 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 מה שנראה, זה חוזר לנקודה שהלקוח לא יודע לבחור. כשהלקוח לא יודע לבחור, הוא אומר לך, תן לי לישון על זה, שלחתי את הצעה מהמם. מסודרת. טוב, המשמעות של זה, זה לא הבנתי מה אני קונה. לא הבנתי למה לבחור בך. אוקיי, אוקיי, טוב, הנטייה של אנשים, זה מתחיל בזה שכנראה שאתה דיברת איתו, עם הלקוח הזה, הוא אומר לך, תספר לי מה אתה עושה, ואתה מספר לו, אתה מדבר על עצמך. אתה מציג לו את העסק, את ההישגים, את הזה, ומה אתה עושה, ומה זה, ואכלת לו את הראש. אתה במקרה מרגיש שלי נפלא, אני מנסה להביא את זה מהמקום שלו, מה זה ייתן לו, איזה תועלות הוא יקבל, דברים כאלה, אבל אתה יודע, כן, בסוף יש צד שני, כל אחד איך שהוא תופס את זה. והצד, והצד השני יושב שם ואומר, אוקיי, הוא נשמע לי כמו כל אחד אחר. מהמם. עכשיו, הגישה הנכונה צריכה להיות, שאתה מתחיל בנקודת מבט שלו, של הבן אדם. אתה אומר לו, עכשיו אני מוכר לך ביטוח בריאות. מה, לקנות ביטוח בריאות זה כיף כמו לקנות מצבה. לגמרי. אין לך מושג בזה, אתה לא מבין, אתה לא רוצה את זה, אבל אין ברירה. אתה יודע, אני חייב ביטוח בריאות ואני חייב מצבה. בסוף אני אקנה אם אני רוצה או לא רוצה. אם אני לא אקנה, יקנו לי, נכון? אבל זה כן. יקרה, זה יקרה, נכון? אין מה לעשות. אף אחד לא רוצה את זה וזה קורה. ואז אתה נכנס לעולם הזה ואתה רואה שיש לך מונחים שאתה לא מבין, נכון? זה החרגות. מה זה החרגות? אני אמור עכשיו לבדוק חס וחלילה איזה סוגי סרטן יהיו לי? זה כיסוי השתלות עד 300,000 שקל. כן. אוקיי, אני מאיפה אני צריך יודע כמה עולה יותר, השתלה? בדיוק, זה מספיק? לא מספיק? מה זה הדברים האלה? עכשיו, כן, מבקשים ממך בתור לקוח להחליט על דברים שאין לך מושג בהם. בוא תבחר. איך אני בוחר? לפי מה? כן, אני רוצה משהו טוב. עכשיו, אני לא יודע מה, כאילו, אתה יודע, עכשיו, אם אני הולך לקנות עכשיו טלפון סלולרי, קל לבדוק מה טוב. אם אני בודק, אתה יודע, קוטג', אני יודע מה זה קוטג'. ביטוח בריאות, מה אני מבין בזה? ואז אתה אומר, אוקיי, אז מה אני עושה? אני אשאל אנשים. עכשיו, החבר שממליץ לי, מאיפה אני יודע אם הוא ממליץ לי כי זה טוב? מה, כאילו, איך הוא יודע שזה טוב? הוא השתמש? כן. כן, כן. נכון, מה, נכון. לפי מה הוא אולי, אתה יודע שזה יודע, טוב? יכול להיות. אה, בעבודה ממליצים על הסוכן הזה, אוקיי, אולי הוא חבר של הבעל הבית, מאיפה אני כן. יודע שזה טוב? איך אני יכול לקבל החלטה ולהיות בטוח שקיבלתי החלטה טובה? עכשיו, מהמם. שים לב, עד עכשיו לא דיברתי בכלל עליי, נכון, כן, דיברתי על הלקוח. אוקיי, אני מדבר על הלקוח, כל הזמן. לא, אוקיי. ואז עכשיו אתה הסוכן, אתה אומר ללקוח, מה שאתה צריך, אידיאלי, החלום שלך באמת, זה אם היה שירות כזה, שמראה לך מה סוכני ביטוחי בריאות, שהם מבינים בבריאות, מה הם קונים לעצמם. עכשיו, לא בעם אחד, 30, 40 אנשים, שהמצב המשפחתי שלהם, הכלכלי שלהם, דומה לשלך. והיית יכול לראות מה הם קונים. עכשיו, אם כולם היו קונים את אותה פוליסה, והיית רואה אותם, זה הפוליסה הנכונה, מהמם. נכון? או אם יש שם כן, שתי פוליסות פופולריות, אתה אומר, אוקיי, כל אחת מאלה היא טובה, מעולה. כן. ואז אפרופו הלקוח יושב מולך, המסעדה המלאה, כן, כן, עכשיו הלקוח יושב מולך ואומר, וואו, כן,
זה מה שאני רוצה. ואז אתה אומר לו, ובכן אדוני, זה בדיוק מה שאני מציע לך. ואז אתה מציג לו אתה יודע, פותח לו את הוואטסאפ שלך ומראה לו את הקבוצת וואטסאפ עם 30-40 סוכני ביטוח, שכולכם כזה קולגות ומשתפים מה הפוליסה הכי טובה ומה מה, מהמם. מה, מה אתם קונים ובאיזה מחיר. כן. כן, עכשיו, לקוח בסיטואציה הזאת, כן, ברוב המקרים יקנה ממך. למה? כי אחד, הוא לא רוצה להבין את המוצר, הוא רוצה להבין שהמוצר טוב. אז עכשיו, יש לך 4 שלבים. אחד זה הפונקציונליות. זה הדבר שהלקוח הכי לא רוצה להבין. איך אתה נכון. עושה את זה, ומה אתה עושה, ומה הפרטים. גם אם הוא אוקיי. שואל על זה, הוא שואל מחוסר ביטחון. אוקיי. מה שהוא רוצה להבין זה, אחד, זה הוכחה. איך אני יכול לדעת שזה טוב? אם סוכני ביטוח קנו את זה לעצמם, סימן שזה טוב. עכשיו, מהמם. אם הרבה סוכנים קנו את זה, אז יכול להיות שסוכן אחד יהיה מטומטם, אבל 40 לא יהיו מטומטמים. נכון. הדבר שני שהוא רוצה, זה השלישי בסדר, אבל הדבר השני שהוא רוצה, זה זהות. זה מה זה אומר עליי שקניתי את המוצר הזה. אם מהמם. קניתי את אותו מוצר, כמו של המומחים בתחום, יש לי את ה-the best. כן. עשיתי החלטה טובה. ואז השלב האחרון זה מה אני מספר לאחרים. זה מה שקרה מבחן הרגע שאחרי. אם לקוח יצא ממך, כן, אתה סוכן ביטוח, והלקוח יצא ממך והוא פוגש חבר, והחבר שלו אומר לו, מה זה, מה אתה רוצה פה? בדיוק קניתי ביטוח בריאות. והוא אומר לו, לא, למה לא אמרת לי? יש לי סוכן יותר טוב, יש לי זה, היה מסדר אותך, היה... איך אתה מרגיש? איך הלקוח מרגיש? עכשיו, אם הוא קנה אצל סוכן רגיל, הוא מרגיש רע. אם הוא קנה אצל הסוכן שלנו, שמכר לו, הוא אומר לו, אח שלי, מה שאני קיבלתי, אף אחד לא נותן. אין יותר טוב. נכון? הוא בטוח בעצמו. ואז הוא מספר לחבר שלו, והחבר שלו אומר, וואלה, באמת נשמע טוב, גם אני רוצה. הפכת כן. את זה. זאת אומרת, עכשיו, כל זה מתחיל מזה שאני מבין את הלקוח. עכשיו, שים לב שכל השיחה שלי, מהמם. כמעט כולה, עסקה בכלל בלקוח ולא במוצר. כן. היא עסקה בבחירה, איך אני בוחר, ולא בכמה המוצר יותר טוב. אני לא רוצה לשמוע את הפרטים על מה שאתה עושה, על איך שאתה עושה. אם אני שואל, זה חוסר ביטחון, זה סימן רע. כן. אנשים שואלים, איך אתה עושה סטורי טלינג? אז מה זה סטורי טלינג? זה לא מעניין אותך. זה לא מה שחשוב לך. מה שחשוב לך בתור לקוח, זה להרגיש שאני מבין לעומק את הבעיה שלך, שאני מבין את האלטרנטיבות שלך, שאני מבין מה הפתרון האידיאלי עבורך, ושאני מהמם. זה שיכול לספק אותו. מהמם. זה מה שחשוב לך. כן. לגמרי. ואז יש לך משהו שאתה מרגיש שאתה יודע לבחור, בסדר, בוא ניקח מסעדה. נגיד שיש לי מסעדה, ואני אומר, וואי, יש לי מסעדה ממש טובה, יש לי אוכל ממש טוב, אני פגשתי כזו מסעדה, כי הייתי בכזה, הוא אומר לי, מה, אני לא יודע מה לעשות, אמרתי לו, בוא תספר לי טיפה, ואז הוא מספר לי שהמסעדה טובה, אני אומר לו, כן, אבל כל אחד אומר שהמסעדה שלו טובה, אני לא מכיר בעל מסעדה שחושב שהאוכל שלו לא טעים, הוא אומר כן. לי, לא, אצלי כל כך טוב, שבאים אליי שפים כמו חיים כהן ואייל שני, הם אוכלים פה. עכשיו, או. הם יכולים, עכשיו אמרתי לו, מצוין, אז בוא נעבוד עם זה. אתה עכשיו הולך להיות המקום שבו, מה שנקרא, כל השפים הגדולים הגדולים אוכלים. אוכלים, כן. כל הגדולים אוכלים, שהם לא אוכלים במסעדה שלהם. עכשיו, גם אנשים יגידו, כן, הם בטח לא משלמים, Mm. כי זה כזה קטע של בעלי מסעדות, שהם כן. מפרגנים אחד לשני, לא. יכול להיות, אבל עדיין, כן, הם לא ישלמו בשום מקום. למה הם אוכלים נכון. פה? או. יפה. כי זה טעים. אז עכשיו, איפה אני רוצה לאכול? במסעדה שהשפים הגדולים אוכלים, או בסתם מסעדה טובה? כן. במקום שאולי אני אתקל בו באייל שני, או במקום nobody's. כן. ועכשיו, עם זה אתה יכול לבנות סיפור, כי זה נותן ללקוחות כלל החלטה, כן. כלל בחירה. יפה מאוד. ועכשיו אתה אומר, אתה בא למסעדה החדשה של זה, לא, מה, הם טובים, הם זה? כן, אפילו אייל שני אוכל שם. מה אתה אומר? אני בא. תחשוב כמה זה פשוט. ולא אגיד לי, כן. הם מקפידים לשים כך וכך שמן במנות וזה, ואתה יודע, והמנות הן דלות קלוריות.
כל הפרטים האלה לא מזיזים לך, זה היגיון. יפה. מה שגורם לך לבחור, זה משהו אחר. עכשיו, זה שונה פר מקרה כמובן, אבל הבסיס הוא אותו בסיס. מהמם. כן? וכל פעם שלקוח אומר לך, תן לי לישון על זה, תשלח לי הצעה מסודרת, הוא אומר לך, אני לא מבין איך לבחור. זה רמז, רמז. מדהים, מדהים. אז, אז כאילו, עכשיו, אם הלקוח אומר, כאילו, תראה, אם לקוח אפילו לא ביקש לך את המחיר, הוא אומר לך, תשלח לי במייל, אז כאילו, הוא אומר לך, אני לא מתכוון לקנות. כן, הפוך, אתה רוצה להגיע בשיחה עצמה למחיר. כן, להגיד, להבין, כאילו, לפני שאני עכשיו מבזבז שעה להכין הצעת מחיר, בוא כן, תבין, בוא נביא את הסדרי גודל. עכשיו, כן. אתה רוצה אולי גם בשיחה, שהמחיר יהפוך להיות חלק מהאלטרנטיבות. זאת אומרת, תראה, יש פתרונות, נגיד, בא לה, אומר לי, תשמע, קיבלתי הצעות ב-12. אתה יכול לעשות יותר טוב? אמרתי לו, לא, לכזה, למה שאתה צריך, וזה, אני מעריך את זה ב-30,000. מהמם. אז הוא אומר לי, אבל יש לי ב-12, לא, יש לי הצעה גם ב-0 אם אתה רוצה. כן, מה זה ב-0? צ'אט GPT, הכי זול. כן. הוא אומר לי, לא, אבל אני לא רוצה צ'אט GPT. אני לא, למה לא? זה זול. הוא אומר לי, כן, אני רוצה גם שיקול דעת, אני רוצה אחריות, אני רוצה פתרון שהוא מותאם, אני או, רוצה לדעת זה מצוין. עכשיו, מה זה פתרון מצוין? מה זה פתרון שהוא מותאם? מה זה שיקול דעת? בואו נפרוט את זה. כן, ואנחנו עוברים על דברים, וגילינו שיש 6 דברים שחשובים לפרויקט שלו, כדי שהוא ידע שזה, כאילו, מה שקרה, 6 דברים שחשובים, שספק יבין לגביו ויעשה, כדי שהפרויקט יצליח. אמרתי לו, עכשיו מהמם. תסתכל על ההצעות של ה-12, כמה מהסעיפים האלה מופיעים שם? הוא אומר לי 2. אמרתי לו, 2 מתוך 6 זה לא רע. כן, טוב, אתה גם מבין למה המחיר הוא פי 2.5 יותר, כן, כי אתה מקבל הרבה יותר. עכשיו, אם אתה עכשיו, כן, הוא התעסק כן, הוא רצה לגייס 200 מיליון שקל ממשקיעים מוסדיים. מהמם. לא. שים לב שבאף אחד מההצעות שלך, הם לא כתבו שהם ילכו לדבר עם משקיעים מוסדיים, לשמוע את נקודת מבט שלהם. כן, איך אתה רוצה לשווק משהו ולא יודעת מי הקהל ודרך הקהל חושב? יאללה, בסיסי, לא? לגמרי. אבל רצית לחסוך, זה מה שקיבלת. עכשיו אתה קיבלת, אתה יודע, אתה אומר, ההבדל ב-12,000 שקל, קיבלת קלדן יקר. כן, אז יהיה לך סיפור, יהיה לך מצגת, שלא רלוונטית, לא אפקטיבית, אבל עשית וי. כן, אם זה מה שאתה רוצה, סבבה. אם, כאילו, אם אתה ממש מתעקש לכיוון הזה, קח צ'אט GPT כבר, כן, אל תוציא כסף בכלל. יפה. כי התוצאה אותה תוצאה. אתה חייב למצוא תובנה שמבוססת על תפיסת העולם של הלקוח. עכשיו, יושב שם בן אדם, במקרה הזה זה משקיע מוסדי, במקרה שלך זה מישהו אחר, כן? ואתה שומע את המילים שלו, איך הוא מתאר את המצב, מה מטריד אותו, מה חשוב לו. אתה שומע גם מה הוא לא אומר, לגמרי. אתה שואל שאלות, ואז אתה מגלה שהרבה מאוד מהדברים שאומרים לך, אנשים אומרים אותם כי הם נשמעים טוב, אבל הם לא האמת. אני עובד עם כלל מאוד פשוט, שאומר, יש 2 סיבות למה מישהו עושה משהו. סיבה אמיתית וסיבה שנשמע טוב. אם הסיבה נשמעת טוב, סימן שהיא לא אמיתית. וואלה. הדברים, כאילו, סתם נוגע, שכן שלך קנה מרצדס. שאל אותו, למה קנית מרצדס? יש 2 אפשרויות, נכון? או שהוא יגיד לך את האמת, קניתי רכב כי אני רוצה להיראות מצליח, אני רוצה שיעריכו אותי. אה, סליחה. קניתי מרצדס כי אני רוצה שיחשבו שאני מצליח, כי אני רוצה להרגיש בעצמי מצליח, כי אני רוצה להראות לכולם, כן, שיש לי כסף וכו'. זה האפשרות האמיתית. האפשרות השנייה זה, קניתי את האוטו כי זה פאר ההנדסה, כי זה טכנולוגיה, תראה את המסך בתוך האוטו, תראה את מהמם. הביצועים של האוטו, והבולמים, תראה את הנסיעה, איזה רכה היא. נכון? זה 2 הסיבות שיכולים לבחור. כן, רוב האנשים יבחרו בסיבה השנייה, נכון? כן,
כן? זה לא הסיבה למה הם מוכרים. עכשיו, מרצדס למשל, כאילו מותג, שהם גילו, אגב, החברה בדקה את זה, שכשהם מורידים את המחיר, אנשים קונים פחות. כן, ומה, זה שהמחיר, נתפס פחות יוקרתי אולי, או... כי המחיר זה הסיבה שאנשים קונים. כן, הקהל כאילו הספציפי הזה. זה, זה כמו שאתה עכשיו מקבל, אתה עכשיו הולך לקנות מתנה לחבר. אתה רוצה לקנות מתנה זולה? לא. לא, אתה רוצה לקנות, אתה תשמח לקנות משהו שהחבר חושב שהוא יקר, ותקנה נכון, אותו בזול, נכון. אבל אתה לא רוצה מתנה זולה. כן, לא כי מה תיתפס שאתה, זולה. בדיוק, כן. כי אתה קונה את הרושם אצל החבר, שהחבר אומר, בואנה, יוסי השקיע בי, איזה חבר, פינק, פינק. זה מה שאתה קונה, אתה לא קונה את הוויסקי, אתה כן, קונה את הערכה של החבר. לגמרי. אז אנחנו צריכים להסתכל על מה אנשים קונים כשהם קונים, מה חשוב להם. מהמם. וזה לרוב לא מה שהם אומרים, הם לרוב גם לא מודעים לזה. עכשיו, בן אדם שעכשיו אתה קונה בריכה הביתה, אתה קונה בית עם בריכה. הסיבה ההגיונית לקנות בית עם בריכה זה כי אתה שוכר הרבה, או הילדים שלך צריכים הרבה, או כן, כן, שיהיה נוח. אבל זה לא המצב. כן, רוב הבריכות הביתיות, העבודה הכי קלה בעולם זה לתחזק אותן. למה? הכי, כי, הכי קלה? כן, כי אף אחד לא נכנס למים. בקטע הזה, אוקיי. כן, כן. אם אין לך ילדים קטנים, אף אחד לא נכנס למים. כאילו כן, אולי פעם בשבועיים מישהו טובל את רגליו, או כן, whatever. אז כאילו, חיים נורא קלים. כן, אבל אתה אומר רגע, אנשים שמוציאים כסף על בריכה, זה המון כסף, אתה יודע, זה לבנות את הדבר הזה, זה שטח, זה כן, תחזוקה, מים, מה, אז למה הם עושים את זה? אז כן, סיבה מספר אחת, אתה יודע, זה סטטוס. כן, נכון, כי אם יש לך בית עם בריכה, סימן שאתה מצליח. נכון, סיבה שנייה, זה אם אתה אוהב לארח אנשים. כן, אם אתה נכון. מזמין אנשים ביום שישי לדירה שלך בפתח תקווה, לפצח גרעינים על הסלון, כאילו, מי זה אז מעניין? כן, אבל אם אתה מזמין אותם למסיבת בריכה, אנשים יבואו. כן, אז בריכה זה מושך אנשים, זה כיף. כן, אז סיבה השלישית היא סיבה מאוד חשובה, והיא קשורה לזה, למי האנשים שקונים בית עם בריכה? הם אנשים מצליחים, נכון? יש להם נכון, כסף. כן, אנשים מצליחים בדרך כלל עובדים קשה, עובדים הרבה שעות. מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שרוב הסיכויים, בוא נגיד שאם אני אקח 9 מתוך 10 אנשים, השיחה שלהם עם הילדים שלהם זה, אה, איך בלימודים? כיף. איך היה בזה? בסדר. מה זה? אבא, אני צריך כסף. זה השיחות. זאת אומרת, לצורך העניין, האבא, ההיכרות שלו עם הילדים שלו היא מאוד מאוד שטחית. כן, כן, אבא זה הכספומט. כן, זה שמשלם על דברים, ו, ומציק לי עם שאלות. כן, עם זה, איך היה בלימודים. הוא רוצה לוודא שההשקעה שלו משתלמת. ואין שם עומק. זאת אומרת, כן, אם עכשיו תשאל את ההורה המצליח, האיש עסקים מצליח, תגיד, מה המוזיקה החביבה לבת שלך? איזה זמרים היא אוהבת? הוא לא יודע. איזה משחק מחשב הבן שלך משחק? לא יודע, משהו בפלייסטיישן. כן, אבל איזה משחק? לא יודע. אולי פיפא? איזה קבוצה הוא אוהב? לא יודע. זאת אומרת, אפס חיבור. עכשיו, מה זה מחלחל לך? שאתה מרגיש שאתה חרא של אבא. ואז כן, אתה פוגש איזה איש מכירות שאומר לך, אתה יודע, יש לנו זה, אגב, אני יכול לתת לך את הבית הזה עם הבריכה, הילדים שלך יעופו על זה. כן, נגע בעצב פתוח. זה כאילו משפט תמים, כן, אבל הוא מזכיר לך שיש לך דרך אחת לסדר את זה שאתה חרא של אבא עם הכסף שלך. וואלה, כן, ככה גם מוכרים לך טיולים לדיסני, כן, כאילו, כן. אבל זה אותו נרב. עכשיו, זה לא קשור לפיצ'רים של הבריכה בכלל. לגמרי לא, זה לא קשור, לא, זה קשור אליך, לאיזה בעיה רגשית הוא פותר לך. בדיוק. דבר רביעי, אגב, זה חמוד, יש המון המון נשים שאוהבות להשתזף. אבל אם בחורה תשב בחצר בדשא עם ביקיני, השכנים יסתכלו ויגידו מטורללת. כן, אבל כשזה ליד אבל בריכה, זה עושה שכל.
בדיוק. יפה, זה כמו, כן, אז העניין שלנו זה להבין אנשים וסיטואציות. יפה. מה המוטיבציה שלהם, באיזה סיטואציה נמצאים, ואיך אנחנו יכולים לעזור להם להתגבר על הסיטואציה הזאת. עכשיו, מדליק. הם לא בהכרח מודעים לזה, ודווקא ככל שהם לא מודעים לזה, זה עובד יותר טוב. וואלה. אבל הפתרון שלנו, הוא כאילו, הוא צריך להיות, אנחנו צריכים לצאת מהקוביות של התעשייה שלנו, מהז'רגון של התעשייה, ולהתחיל לחשוב על אנשים כאילו הם בני אדם, ולעזור להם באמצעות הכלים שלנו. אז יפה. אנשים אומרים לי, אתה מוכר סטורי טלינג? לא, אני לא מוכר סטורי טלינג, אני לא מוכר שורות, אני לא מוכר טקסטים, אני מוכר לך פתרון לבעיה. פתרונות לבעיות. אני עושה את זה יפה. באמצעות ידע שלי בתחום הזה. כן, זה כמו שהיועץ משכנתה שלנו, הוא לא כן. מוכר משכנתה, הוא לא מתווך של משכנתה, הוא עוזר לך למצוא את הפתרון שנכון לך, דרך בעצם אם אני ידע מסכם פיננסי. את מה שאתה אומר, ואתה אומר פה הרבה, הבאת המון דוגמאות וזה מקסים, היכולת שלנו כבעל עסק לאבחן ולהביא את סל הפתרונות שלנו בהתאמה לאבחון הנכון שעשינו ללקוח שנמצא מולנו, זה כן, בעצם המפתח להצלחה ולגדילה שלנו, כן. זה כל הדבר. עכשיו, מה קורה כשאתה לא עושה את זה? אתה כשאתה לא נשמע כמו עושה את זה, כולם. כן, אתה נשמע כמו כולם, אתה מתחיל להתחרות על מחיר, אתה הופך להיות עוד שורה באקסל שמישהו משווה, נכון, אה, אתה מתחיל לקבל לקוחות שאתה לא אוהב, אתה מתחיל להתפשר על איכות העבודה שלך, ואז אתה חוזר הביתה ואתה אתה מרגיש ריק, נכון, כי אתה אומר אתה מרגיש מומש. כמו פועל במפעל, כן, ואז אתה מתחיל לשנוא את הלקוחות שלך, ואת העבודה שלך, ואתה מצטער שבחרת במקצוע הזה. זה מה שקורה, זה הצד שני. יפה, יפה מאוד. טוב, אני רוצה ככה להתקדם לקראת סיום ולשאול אותך איזה פעולה אחת שבעל עסק יכול לעשות כבר מחר בבוקר כדי להתחיל לשנות את התוצאות שלו, משהו שהם יכולים ככה לקחת. השאלה הכי פשוטה, הדבר הכי מהמם. פשוט שאפשר לעשות, הכי קל לעשות, זה לפנות לחמישה עד עשרה לקוחות שקונים איתנו. מהמם. לקוחות שלנו, הם מרוצים. וזה כן, גם אנשים שאתה אומר, וואלה, הלוואי והיה לי עוד ממנו. כן. תתקשרו אליהם ותשאלו אותם, תגיד, כשקנית ממני במקור, נכון, זוכר? היססת קצת. למה היססת? מה היה שם שהפריע לך לקנות? כן, קנית, נכון. כן, כן. אבל עזוב מה שאתה... שהיית בהתחלה, היססת, למה היססת? מה התלבטת? מה הייתה מהמם. ההתלבטות? זה הדבר הראשון שצריך לפתור. וואלה, יפה. זה פשוט לעשות, כן? עזוב, נותן תובנות לאיפה אנחנו צריכים לעשות עבודה. ושם הרמזים של איפה יש עוד הזדמנויות מבחינת התובנות לקוח. התובנות לקוח זה המפתח. כן, ל- להבין מי האדם. אבל אתה הולך לאדם אתה אומר, הוא לקוח טוב, אני רוצה עוד ממנו, כן? והוא קנה ממני, סבבה. אבל אני רוצה לשאול, מה הייתה ההתלבטות בהתחלה? מה מהמם. גרם לו להסס, או כזה, שהוא רצה עוד יום לחשוב על זה, עוד יומיים לחשוב על זה, או לקח לו שבוע ככה לעכל דברים? כן, מה היה שם? אוקיי. מה היה חסר? מה היה ודרך חסר? זה, דרך זה אתה יכול להבין, אוקיי, אז בכלל כל מה שאמרתי בקטע הזה רק בלבל אותו. Mm, ומה שהייתי צריך לעשות זה למקד, ושם אתה מוצא את ההזדמנויות שלך. יפה. זה כאילו מה שנקרא טיפ פשוט. כן. מעולה, מעולה. טוב, אז שאלה לסיום ככה, אם מי שרוצה מה שנקרא להפסיק לנחש, להתחיל למכור בצורה יותר נגיד מדעית או מושכלת, איפה הוא יכול למצוא אותך, מה הצעד הבא שכדאי לו לעשות קודם כל, ממך? יש לי בקרוב וובינר, מהמם. שאני נותן במתנה, זה שעה וחצי שמסדר את הראש, לגבי, המסר שם פשוט, כן, אבל פשוט אבל מורכב ליישום, כן? מהמם. זה פשוט במובן של, הבעיה שלך זה לא עוד שיווק ועוד פרסום ועוד תוכן, זה עוד הוצאות, כן. כן? אתה לא צריך עוד חשיפה. מה שאתה צריך זה לדעת איך אתה גורם ללקוחות הנכונים לבחור בך. מהמם. העניין זה בחירה, כן. וכאילו, אתה לא מכונה, אתה בן אדם עם רגשות, ואם עכשיו יבואו 100 אנשים, ו-95 יגידו לא, זה לא נעים. זה לא נעים לך. נכון.
כן? אתה רוצה שיפנו 5 ויקנו 5. כן, אתה לא רוצה את כל אתה לא מפעל, אתה לא תנובה, אתה נכון. לא שופרסל, אל תחשוב על עצמך ככה. אז מה שאתה רוצה, אתה רוצה שיפנו לך אנשים רלוונטיים, הם יתאימו לך, אתה תתאים להם, אתה תוכל לתת להם שירות טוב, הם ישלמו עליו כמו שצריך, כן, ויעריכו אותך, ואלה גם אנשים שימליצו לך לאחרים. האנשים לגמרי. שאתה מביא עכשיו, כזה, יאללה, תביא, שיהיה, צריך לשלם את החשבונות, תביא, זה אנשים שהם מורידים אותך בסטנדרטים, הם מורידים לך את האיכות חיים, הם מתלוננים, הם לא מרוצים, בצדק אגב, כי אתה לא יכול לבצע להם שירות טוב, כי הם לא שילמו מספיק, כן, נכון. וזה מייצר מעגל שלילי שפוגע לך גם בחשבון הבנק, גם באיכות חיים. עכשיו, מה אנחנו נדבר על איך להבין, זה הוובינר, מהמם. איך אנחנו מבינים, להבין איך לקוחות בוחרים, ואז לראות איך אני יכול ליישם את זה בתחום שלי, כדי להגיע למצב שאנשים בוחרים בי ואני לא צריך לשכנע אותם. מהמם. כן, אתה אידיאלית רוצה להגיע למצב שאנשים שכבר מגיעים אליך לפגישה רוצים לקנות ממך ורק מבררים מה. בדיוק. אז, יפה. אז זה שיחת אישרור, הם כבר רוצים לעבוד איתך. עכשיו אתה לא צריך את כולם, כן, כן, אם אתה נותן שירותים אתה יכול לקבל כמה? 50 אנשים בשנה, 100 אנשים בשנה, אתה לא יכול לקבל 10,000. נכון. אז למה אני צריך לפרסם ל100,000 איש, ל200,000 איש? מה זה יפה. רלוונטי? נכון? יפה. אני רוצה לדבר עם אנשים שאני מתאים להם, שמתאימים לי, שמבינים שאני יכול להשפיע לטובת חייהם, וככל שהשירות שלך הוא יותר אישי, יותר חשוב שהאיכות של האנשים תתאים לאיכות שלך. נכון. מדויק. כאילו, זה, מדויק זה לגמרי. quality. בקיצור, יש וובינר, זה מתנה ממני, לפתוח את הראש, זה מתאים מאוד לאנשים שהם מומחים בתחומם, אנשים שטובים במה שהם עושים, מהמם. ומתסכל אותם מאוד לראות שקשה להם למכור, מתסכל אותם לראות שאחרים שהם פחות טובים מהם מצליחים יותר, והם רוצים לדעת מה לעשות. והתשובה היא לא להוציא עכשיו עוד 50,000 שקל על פרסום, כאילו כן, זה לא התשובה. כן. טוב, תשמע, אליאב אלאלוף, זה היה מרתק ברמות. אני רוצה ממש ממש להודות לך על השעה וקצת שהיינו פה ביחד. באמת הקפת המון המון דברים ותובנות ודוגמאות. אז באמת הרבה הצלחה ותודה שוב על הרעיון, ובהצלחה עם הוובינר הזה, אה, כן, כדי לפתוח לאנשים את העיניים. תודה על השיחה, בכיף, תודה. ביי, ביי ביי. ביי.